אוקיי, יש לנו מיג 21 על הקומר, זה לא טוב, בוא נברח. אחד, אני מציע שתפנו לאחור. אני רואה, שעה 8. אני אשתדל לשמור עליו. קשו עין? כן. טוב, בוא נברח. ארבע, מסובך איתי. אני מבקש ערן, תקרא לך סתימה. איזה גבוה היה? קומה שלנו עכשיו. עכשיו. תעשה שמאלית. שלוש בשנים. לואוד מצבכם. הוא מאחורינו. צולל עכשיו חזק. לא עשינו פאניק, יש עלינו... בשש שלנו, בשש שלנו. מה שתקעת, חשבו רגע. אתם צריכים עזרה שלנו גם? אנחנו ממשיכים קדימה. Well...